ערב טוב, ברוכים הבאים לקתדרה המקוונת של בית לוחמי הגטאות. בימים האלה אנחנו לא מרבים לדבר על השואה. קודם כל תודה שהגעתם וטוב לראות את כולכם פה. רצינו להיפגש, כך אנחנו קוראים לסדרה בת 3 המפגשים שלנו. רצינו לשתף בסיפורים עם נגיעות לתקופה ההיא, אך מכיוון של רגעים ואנשים מעוררי השראה, מחשבה ולמידה חיובית. אנשים שעשו בחייהם דברים, מהם אפשר ללמוד ולהיטען בחשיבה חיובית, שכה דרושה לנו בימים האלה. הערב נשוחח על שרה שנירר, דמות מיוחדת, ולא כל כך מוכרת לצערי. ההרצאה, כנגד כל הסיכויים, נערה חרדית פורצת דרך. לאורך כל ההרצאה, למעשה כבר עכשיו נהיה מושתקים, שאלות והערות, ניתן להעביר דרך הצ'אט או בשיחה שתתקיים בסוף ההרצאה. ומכיוון שהמרצה הוא אני, אז אעלה את המצגת ואתחיל. אז שוב ערב טוב לכולכם וטוב לראות אתכם. ועכשיו אני מקווה שאתם רואים את המצגת, ואם לא, אז תסמנו לי בצ'אט. אוקיי, אז זה שם ההרצאה, כנגד כל הסיכויים, נערה חרדית פורצת דרך. בעיר קרקוב, ברחוב סטניסלבה, 10, מול הוויסלה היפה, יש בית קומות אפרורי מאוד, עם כיתוב בעברית ובאנגלית. מי שעובר ליד לא יכול לפקשש את זה. הבעיה היא שלא הרבה עוברים ליד, כי השביל עובר יותר קרוב לוויסלה. זה כתוב שם כך: שרה שנירר עליה השלום, נפטרה כ"ו אדר תרצ"ה, אישה ואם לאלופים ולרבבות, אם מלטפת ומוכיחה, בלהט דבריה, בלהט דבריה נשבו לבבות, להט אם אוהבת ומשגיחה. זיכרונות הערצה נאמנים ילוו את נשמתה הגדולה, במשך מאות דורות ושנים ייזכר שמה בכבוד ובתהילה. מי שכתב את זה רבי אלכסנדר זושה פרידמן, היד השם ייקום דמו, כך כתוב. אז באמת מי זאת? מי זאת אם לאלפים ואם לרבבות, ומלטפת ומוכיחה, ואוהבת ומשגיחה? הערצה, משך מאות דורות ושנים ייזכר שמה, ואני לא ידעתי את כל הדברים האלה. מי שכתב את זה, רבי אלכסנדר זושה, היה מזכיר אגודת ישראל בפולין, הוא נרצח במיידנק. באנגלית כתוב כך: הבית נבנה ב-1927, והיה הבית של בית יעקב, סמינר למורות, שנולד ב-1917 על ידי שרה שנירר. וכאן הגיעו בנות ישראל מערים ומקומות שונים באירופה המזרחית ללמוד תורה. וכאן בקרקוב הוצתה האש אשר המשיכה להאיר את לבבותיהן ומחשבותיהן של בנות יהודיות בכל רחבי העולם. אז אני שואל את עצמי, מה קורה שם? מי זאת? איך? פמיניסטית חרדית לפני 100 שנים בפולין, זה מצית את המחשבה ומצית את המוח, הדבר הזה. אני חיפשתי בגוגל ולא מצאתי כל כך הרבה, מצאתי תמונה לא כל כך מחמיאה שלה, ומצאתי המון צילומים של בנות, תלמידות, עם השלט חלקן בית יעקב, שנה, איזה מחזור, איזה ארץ, איזה מדינה, איזה עיר, המון, כל האינטרנט מלא בתמונות כאלה. עכשיו, השאלה הראשונה היא כמובן, האם מותר לנשים יהודיות ללמוד את ההלכה היהודית? במשנה כתוב, כל המלמדת ביתו תורה, כאילו מלמדת תפלות. זה בסוטה ג' משנה ד'. חז"ל דרשו מהפסוק הזה, ולימדתם אותה, את בניכם, לדבר בם מדברים. שאנשים אינם חייבות בלימוד תורה, בשונה מהגבר שעליו מוטל להגות בתורה כל ימי חייו, אם האישה בקיאה בהלכות הדרושות לה, היא איננה מחויבת בלימוד נוסף. הרמב"ם במאה ה-12 אמר, נשים פטורות מלימוד תורה.
אינו צריך ללמד את ביתו תורה, ואם לימד אותה תורה שבעל פה, כאילו לימדה תפלות. זאת אומרת, יש פה ממש איסור בהלכות תלמוד תורה. תלמוד הירושלמי, אמר רבי אליעזר, אין אישה חכמה, אלא בפלך. ישרפו דברי תורה ולא ימסרו דברי תורה לנשים. בתלמוד הירושלמי, מסכת סוטה, פרק ג' הלכה ד'. כלומר, אין התלהבות גדולה בהלכה היהודית במשך השנים ללמד נשים תורה. אגב, שנים רבות גם נשים לא נכנסו כלל לבית כנסת. נדמה לי מהמאה ה-17 התחילו לנשים להגיע לבית הכנסת, ואז בנו להם עזרת נשים, אבל עד אז האישה עשתה מה שהיא צריכה לעשות בבית. בסוף המאה ה-19 יש בפולין שינוי מאוד מאוד גדול. בתמונת המצב היא כזאת, יש חוק חינוך חובה בכל רחבי פולין. כלומר, בתי ספר יסודיים, נגיד בז'רגון שלנו מא' עד ח', כל התלמידים חייבים ללמוד. אין דבר כזה שילד בפולין לא ילמד בבית ספר. זה כמובן החלטה והשפעה של האוסטרו-הונגרים, ובעולם היהודי יש בעיה, כי אין בתי ספר יהודיים לבנות. הבנים לומדים בחיידר, אין שום בעיה, אפילו כבר מגיל צעיר יותר, מגיל 3 או 4. הבנות לא לומדות, והמשפחות מחויבות לשלוח את הבנות שלהם ללמוד בבתי ספר ציבוריים, בכיתה אחת עם בנות שהן לא יהודיות. הדבר גורם לחששות ולבעיות, גם לחששות וגם לבעיות. צריך לדעת שהם לא התארגנו כדי לבנות בתי ספר לבנות, אלא בלית ברירה שלחו את הבנות לבתי ספר ציבוריים. בצילום אנחנו רואים את הילדה שקוראים לה מיכלינה ארטן, בת 15, והיא עומדת בראש פרשייה מאוד מאוד מסובכת באותה תקופה. אז קודם כל, מי זאת הילדה הזאת? הילדה הזאת הייתה קשורה לפרשה שמאוד הסעירה את יהודי פולין. ב-1 בינואר שנת 1900, בבוקר נעלמה מיכלינה ארטן. היא הבת הבכורה של צביה וישראל ארטן מקרקוב. ומאוד מהר התברר שהיא נמצאת במנזר פולני סמוך, וזמן קצר אחר כך היא התנצרה. האב ישראל פעל בצורה נמרצת להשיב אותה לביתה, דרך המשטרה, האמצעים הברורים, ופנה גם למחוקקים ושרים בממשלה האוסטרו-הונגרית. המאמץ, אפשר להגיד, הגיע לשיאו בשתי פגישות של ארטן עם הקיסר פרנץ יוזף בווינה. הוא ממש פגש את הקיסר, וגם שלח מכתב לאפיפיור. שתי הטענות העיקריות שלו, של האבא, של ישראל. דבר ראשון, הנערה הייתה מתחת גיל 14, לכן הסמכות עליה נתונה בידי ההורים. הילדה במנזר, המנזר אומר שהיא באה מרצונה, היא פחות מגיל 14, לפי החוק היא עדיין ברשות ההורים. דבר שני, הוא טוען למשטרה ולכל הגורמים, הנערה נחטפה ולא הגיעה מרצונה החופשי למנזר. אז התחילה חקירה במשטרה, הם היו מאוד רציניים, והתחילו לחקור, והסתבר כמה דברים. א', היא לא הייתה בת 14, היא כבר הייתה בת 15, היא הייתה מאורסת ליהודי, והדבר שני זה שהלכה לכנסייה מרצונה החופשי. אחת העדויות הייתה של רופא קצין בצבא האוסטרו-הונגרי, שהייתה איתו בקשר, לא קשר רומנטי, בחודשים שלפני הפרשה הזאת, והוא העיד שהיא סיפרה לו על הסבל שלה בבית הוריה. היא עברה לבלגיה, היא התחתנה 4 שנים אחר כך, כלומר כשהייתה בת 19, התחתנה עם פולני, מנהל אחוזה בפוזנן. האבא ישראל פגש את הבת שלו פעם אחת ב-1905, היא כבר הייתה אימא לבן, ולמעשה הקשר ניתק. אגב, הבן שלה היה רופא בפולין,
והבן של הבן, כלומר הנכד של מיכלינה, היה גם רופא, הוא היה חלוץ ההשתלות בפולין. אז הנה יש לנו פה מקרה אחד שמסמל מה קרה לבנות צעירות, מה קרה בקהילה היהודית בעקבות ההכרח ללמוד ובעקבות ההתנגדות של ההורים. אנה קלוגר, עוד בת, היא נולדה ב-1890, משפחה חרדית בעיירת פרוור לקרקוב, אנחנו מכירים את המקום היטב, פוטגוז'ה. היום זו שכונה בקרקוב, בתקופת השואה זה היה המקום שבו היה הגטו היהודי. מאוד אהבה ללמוד, זה מה שרצתה לעשות, הייתה תלמידה מאוד טובה. בגיל 15 ההורים כפו עליה להתארס, והיא המשיכה ללמוד בסתר, כי גם כשהיא גמרה את הלימודים, לימודי החובה בגיל 14, היא מאוד רצתה ללמוד, והיא למדה בסתר לבגרות אקסטרנית בספרייה של האוניברסיטה היגלונית בקרקוב, בעיר העתיקה בקרקוב, אוניברסיטה טובה מאוד, מפורסמת, היא הייתה הולכת בזמנה הפנוי, הייתה מספרת סיפורים להורים, הולכת לספרייה, ולמדה שם, לבגרות אקסטרנית, היא גם נרשמה לבגרות אקסטרנית. והאמא גילתה את זה, הגיעה לאוניברסיטה, ודרשה מהם לא לספק ספרי לימוד לבת שלה. הילדה הצעירה לא ויתרה, היא למדה גרמנית באופן פרטי, היא לימדה גרמנית באופן פרטי כדי לממן את הלימודים, וכשהאמא גילתה את זה, היא סילקה את מנורת החשמל מהחדר שלה כדי להפסיק את הלימודים שלה. הנערה לא ויתרה, המשיכה ללמוד בסתר, כלומר, כל מה שהאמא עשתה, לא עזר לה, לא עבד. בגיל 19, ב-1909, אז באותה תקופה הנערות היו ברשות ההורים עד גיל 24, היא לא יכלה להתקבל לאוניברסיטה היגלונית בקרקוב, כי ההורים לא נתנו אישור. אז היא ברחה עם אחותה הצעירה מבית ההורים, אבל ההורים עדיין היו, היא הייתה בחזקתם, והם לא נתנו אישור שהיא תלמד באוניברסיטה. הם הגישו תביעה, שתי אחיות, היא ואחותה הצעירה, נגד ההורים בבית משפט מקומי, ובית המשפט החליט לתת לה את האפשרות ללמוד. כל הקהילה היהודית בפוטגוז'ה עמדה נגדם, הם זכו בתביעה והתקבלו ללמוד. ב-1914 היא סיימה את הדוקטורט שלה באוניברסיטת וינה, וב-1942 היא נרצחה בקרמניץ בתקופת השואה. כלומר, מה אנחנו רואים? איזה תמונת מצב אנחנו רואים בסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20? אז בעולם החרדי, נערות רבות מרדו, הם פתאום גילו עולם, הם פתאום גילו לימודים כל כך מעניינים, כל כך מרתקים, כל כך מאתגרים, זה לא היה להם לפני כן. וכשהגיעו לגיל 14 או 15, היו צריכות להפסיק ללמוד, כי נגמר חוק חינוך חובה, וההורים לא הסכימו שהמשיכו ללמוד, הם מרדו, זה גם גיל ההתבגרות, אבל גם בעיה שהן לא יכולות להתגבר על הרצון שהם ללמוד לימודים כלליים, לא רק לימודי יהדות, שגם את זה לא כל כך לימדו אותם. אז האמיצות ביניהן עזבו את הבית ואת הקהילה, או שברחו למנזרים, או שברחו למקומות אחרים. רוב הבנות נשארו, נכנעו לתכתיבים, אבל הייתה אווירה מאוד מאוד לא טובה. בנות מאוד כועסות, כעוסות. בעולם הכללי, זו תקופה שהפמיניזם מתחיל להרים ראש. תקופת ההשכלה, נשים בכל העולם התחילו ללכת להרצאות, אני מדבר על לא יהודיות, לתיאטרון, והייתה דינמיקה בין אנשים. הבנות האלה שלמדו בבית ספר, בנות פולניות, נשארו חברות שלהם, והחברות גדלו וסיפרו להם שהן הולכות לתיאטרון ולפעילות תרבותית ולהרצאות, והבנות היהודיות היו צריכות להתחתן בגיל מאוד מאוד צעיר ומאוד כעסו. ובנושא השלישי זה מתח נוצר בין העולם הכללי לעולם היהודי. מתח תמיד היה, אפילו היום יש מתח, כך מספרים, בין היהודים ללא יהודים בעולם. היהודים טענו, אתם חוטפים לנו את הבנות. הנוצרים טענו, אתם מתנהגים לנשים כמו בעולם הישן, והבנות בורחות לכם. זאת אומרת,
תתחילו להתנהג לבנות שלכם כמו שמתנהגים בעולם המודרני, ותנו להם לחיות את החיים שלהם, די, התקדמנו. תמונת מצב בסוף המאה ה-19, ב-1900 פרסם בעל טור בעיתון החרדי מחזיקי הדת, והוא כותב כך: מפני שרוב הנשים דעתן קלות ואינן מתכוונות להתלמד, הדין הזה נוהג בכל מקום ובכל זמן, גם לתקופת ההשכלה הנוכחית. נשים הן קלות דעת, הן לא יכולות ללמוד, וגם עכשיו בתקופת ההשכלה שרצה מסביב, אנחנו לא מסכימים. התגובה המומלצת, כלומר, מה לעשות? להשתדל להקנות לבנות מידות טובות ולצמצם את לימודי החול ככל האפשר. הורים שניסו ללמד את בנותיהם דת באמצעות מורים פרטיים גונו, כלומר, בתוך החברה החרדית יש מאבק מאוד מאוד קשה. הרבנים וההורים מתנגדים שהבנות ילכו ללמוד, והבנות מנסות בכל הכוח, ויש מתח מאוד מאוד גדול בתוך המשפחות, בתוך הקהילה, ופחד מאוד מאוד גדול של העולם החרדי, פחד שהיה בכלל גדול מאוד בגלל ההשכלה, בא לידי ביטוי. אני חוזר רגע לשלט, כתוב אם לאלפים ורבבות, מלטפת ומוכיחה, אם אוהבת ומשגיחה, רצה, משך מאות דורות ושנים יזכר שמה. אז מי זאת? שרה שנירר. מה אנחנו יודעים עליה? אז מי זאת שרה שנירר? אז קודם כל אנחנו יכולים להגיד עליה, היא נולדה ב-1883 למשפחה חרדית מבוססת בקרקוב. אפשר לראות, כסף לא היה חסר. המשפחה היא חסידית, האבא שלה, רבי בצלאל, היה תלמיד חכם, וחסיד של האדמו"ר מצאנז, נוביסנץ'. היא למדה בבית ספר פולני, על פי חוק חינוך חובה, והייתה שם תלמידה מצטיינת. מאוד מקובלת, מאוד אהבו אותה, גם הילדים וגם המורים, זכתה להערכה רבה, טיפוס מאוד כריזמטי, מאוד נחמדה, מאוד אינטליגנטית, אבל לא מתנשאת. מאוד אהבה את שיעורי הדת, צריך להבהיר ששיעורי הדת ליהודים היה יהדות ולנוצרים היה נצרות, כלומר, כשהיה שיעור במערכת שנקרא שיעור דת, אז היהודים הלכו, הבנות היהודיות הלכו ללמוד לימודי יהדות אצל מורה יהודי, והנוצריות, בכלל הנוצרים הלכו ללמוד את הנצרות. כשהחמיר המצב הכלכלי בבית, שרה נאלצה ללכת לעבוד. בהתחלה היא שילבה לימודים עם עבודה, ואחר כך יותר ויותר עבדה, היא למדה תפירה, היא עבדה בתחום התפירה. כך היא כותבת בזיכרונותיה: גיליתי התעניינות רבה גם בידע כללי, חינוך, היסטוריה, ספרות כללית ועוד. במיוחד הרצתי את היצירות הקלאסיות של הסופרים הגרמנים והפולנים. אהבתי מאוד לקרוא אותם. כדי להרבות את צימוני לידע הייתי הולכת לאוניברסיטאות הפולניות מעת לעת, להזין להרצאות ולשיחות בנושאים שונים. גם בנסיעותיי לווינה, על מנת לחדש את מלאי ההריגים במתפרה שלי, כלומר, כסוחרת, נגיד מנהלת מתפרה, היא מדי פעם נסעה לווינה כדי לקנות הריגים, טקסטיל, נהניתי ללכת לאודיטוריום הגדול בירשס הוף, שזה אולם גדול באיזה בית מלון, כדי לשמוע סקירה על ספריהם של הסופרים הגרמנים הקלאסיים. כלומר, היא לא ויתרה על הלימודים הכלליים שלה. והיא מספרת, ההרצאות האלו משכו קהל גדול מקרב הנוער היהודי, אשר גמה דבריהם בלהיטות, כיוון שזה מקור הידע היחידי לידע מעניין שעמד לרשותו, לידע כללי. הצטערתי מאוד שנאלצתי לבקר במקומות הללו, אך לדאבוני לא היה בנמצא אתר יהודי חליפי, אשר יכול היה לספק את צרכיו של הנוער היהודי. לאושרי, החינוך היהודי שקיבלתי שימש כמסננת לתוכנית ששמעתי שם. אך מה באשר ליתר הבנות, לו רק יכולתי ללמד אותן את הנושאים אותם השתקקו להכיר, ובו זמנית להשאיר אותן בחוכמת התורה
וביופייה של המסורת היהודית. לו רק יכולתי. היא הייתה מאוד חזקה באמונה הדתית, והיה לה את הכוחות גם ללמוד את הידע הכללי, וגם ללמוד, להישאר ביהדות. אנחנו יודעים שגדולי החכמים היהודים, הרמב"ם ואחרים, למדו גם לימודים כלליים, גם לימודי פילוסופיה, וגם את לימודי היהדות, וזה מאוד העשיר אותם ותרם להם, אבל בתחילת המאה ה-20 בפולין זה היה קצת אחרת. בגרמניה, באותה תקופה, יש מלחמה או מאבק בין החרדים לבין הרפורמים. מה זה למעשה הרפורמים? רפורמים זה יהודים שהושפעו על ידי השכלה, השכלה שדיברה הרבה פעמים נגד הדת. הרבה מאוד פעמים יהודים אמרו, אנחנו רוצים להישאר יהודים, אנחנו אוהבים את האמונה היהודית, אבל אנחנו רוצים להיות יותר משוחררים. אנחנו רוצים להתפלל בשפה שנבין, לא רק בעברית שאנחנו לא מבינים, אנחנו רוצים לשיר, ואנחנו רוצים שילווה אותנו אולי לפעמים עוגב, כמו בכנסייה, והרבה מאוד צעירים התחילו ללכת, הקימו את הגישה הרפורמית, לבית הכנסת שלהם הם קראו טמפל, והלכו צעד אחד קדימה. אנחנו מכירים את זה גם היום, את הרפורמים וכדומה, והחרדים התבצרו בכך שהם לא רוצים שצעירים יעזבו את הדת מבחינתם אז, אגב, גם מבחינתם היום. הרפורמים הם אויב מאוד גדול של האמונה החרדית. יש חרדים שפוחדים מהרפורמים יותר מאשר פוחדים מהחילונים. הרב הראשי של וינה, הרב משה דוד פלאש, במלחמת, צריך להגיד עליו כמה מילים, רואים את תמונתו פה. קודם כל, כשהתחילה מלחמת העולם הראשונה, יש בריחה מאוד מאוד גדולה מקרקוב לווינה, בגלל בעיות כלכליות. גם שרה שנירר ומשפחתה עוברים לווינה, היא מתפרנסת מתפירה. אבל כיוון שבווינה היא מכירה את כל המקומות שבו לימדו, כי כשהייתה סוחרת, היא הגיעה למקומות כאלה, היא עבדה ביום, בערב הייתה הולכת לבית הכנסת הגדול בווינה, לשמוע את דרשות הרב דוד פלאש. והרב קרא לנשים ללכת בעקבות הדמויות הדגולות של נשי ישראל הגדולות בימי קדם. כשהרב נתן דרשה, מותר היה לנשים להשתתף שם, הם היה בבית כנסת הגדול בווינה, הם היו בעזרת נשים, אבל לא הייתה שום מגבלה, נשים יכלו לשבת ולשמוע את הדברים של הרב. הרב רוזנהיים, ראש אגודת ישראל, כתב באוטוביוגרפיה שלו, זיכרונותיי כך. בין הפליטים נמצאה גם התופרת הענייה שרה שנירר מקרקה. קרקה זה השם היידישאי של קרקוב. היא הייתה עובדת בשעות היום במקצועה כדי פרנסתה, ובערבים הייתה משתתפת בהרצאות הרב פלאש. ההרצאות האלה עוררו בליבה את רעיון פעולת ההצלה הרוחנית של בנות ישראל, והולידו ברבות הימים את ייסוד תנועת בית יעקב. רב אחר, בנימין זאב יעקובזון, כותב בספרו אוטוביוגרפיה סד האי למרחוק, שרה שנירר הדגישה תמיד שדרשות הרב פלאש, ששמעה אותן בעת גלותה בווינה, הלהיבו אותה למעשיה הכבירים. זאת אומרת, אנחנו רואים שהיא מקבלת השפעה מאוד מאוד גדולה מהעולם העשיר שלה והלכה, והיא כותבת כך: בשבת בבוקר הלכתי להתפלל בבית הכנסת שטומפר. הקשבתי רוב קשב לדרשתו נלבבת של הרב. בדרישתו קרא בדברים היוצאים מן הלב לנשים ולבנות של ימינו ללכת בעקבות ובאורחות נשי ישראל הגדולות, גדולות הרוח בימי קדם. כשהקשבתי לתיאור הנפלא של הדמות היהודית, חשבתי לעצמי איך מביאים להנה את כל נשותיה ובנותיה היהודיות של קרקה, כדי שתשמענה מי אנחנו ומהיכן מוצאנו. מיד הרגשתי שהחיסרון הוא שאחיותינו יודעות כל כך מעט על המנהיגים שלנו, שהן זרות לעמנו, למורשתנו, ובמחשבתי נולדו באותם הרגעים תוכניות מגוונות לעשייה הגדולה. מאז הדרשה הגדולה של הרב פלאש,
נהייתי אורחת תדירה בבית הכנסת הגדול. אני מדגיש שוב את הדברים שהיא אמרה, הייתי מקשיבה תמידית לשיעוריו של הרב, ובמוחי נקרא השאלה, כיצד להביא הנה את בנות פולין לשמוע את כל זה כדי לדעת את כל זה, שהם לא ילכו ויברחו למקומות אחרים. היא הייתה אשת מעשה, פרואקטיבית, מיד חשבה איך מתרגמים את זה. לקראת סוף המלחמה, מלחמת העולם הראשונה, היא חזרה לקרקוב, קרקוב הפכה לעיר תוססת, צעירה, דינמית, מתקדמת, הרבה בנות חרדיות עוזבות את הדת לטובת הקומוניזם, לטובת הציונות, לטובת הקיבוצים החילונים שקמו ברחבי פולין בהרבה מאוד מקומות. יש הגירה שלילית מבחינת החרדים, וגם מבחינת הדתיים היותר מתונים, הפועל המזרחי, מה שנקרא אחר כך המפד"ל או הציונות הדתית, אם אנחנו מנסים להשוות את זה למושגים של היום. ויש פחד נורא גדול שהכל יקרוס. אגב, זאת הסיבה, מי ששמע את ההרצאה המרתקת של חיים מגירה לפני שבוע, על הקמת ישיבת חכמי לובלין, זאת הסיבה שהרב שפירא יזם את הקמת ישיבת חכמי לובלין, כדי ליצור מקום איכותי ברמה גבוהה אצל החרדים, שישכנעו את החרדים להישאר בדת היהודית, על פי אמונת החרדים, ולא יברחו ממנה. בכל אופן, קרקוב היא עיר מאוד מאוד תוססת. אז ככה, סיכום ביניים, חוק חינוך חובה בפולין, בנות יהודיות חייבות ללמוד בבית ספר פולני. כשהן מגיעות לבית הספר, בפעם הראשונה, הם הרגישו שיש מי שמכבד את היכולות האינטלקטואליות שלהם. פתאום מורים נתנו להם מחמאות, חיזקו אותם, אמרו להם, איזה יופי, כמה טוב אתן לומדות, כמה חכמות, אינטליגנטיות אתן, איזה תלמידות מעולות. פתאום הפכו להיות תלמידות רצויות, והם נהנו מהלמידה. זאת הייתה חוויה חדשה. ההורים לא היו שותפים לה, כי ההורים שלהם מעולם לא למדו בבית הספר. ההורים, האבות, למדו בחיידר. האימהות לא למדו, ישבו בבית ולמדו לתפור, למדו עבודות הבית. זאת חוויה חדשה שלא מוכרת להורים. ולכן הפער הזה, השבר הזה בין דור ההורים לדור הילדים, שפתאום דור הבנות, כי הבנים המשיכו ללמוד בחדר, הפולנים הכירו בחדר כמקום ללמוד, לימודים, כבית ספר, או כמקבילה לבית ספר, אבל הבנות פתאום גילו את אמריקה, גילו עולם חדש. הגברים, גם הבנים בני גילם, האברכים וההורים, לא היו שותפים לחוויה הזאת. הבנות פתאום גילו שאין להם שום דבר משותף עם האנשים האלה, עם הגברים היהודים. זה גילוי מסעיר מאוד, וגילוי מכונן מאוד מבחינתם. ואז הן חוזרות בגיל 15 הביתה, מיד משדכים אותם. השידוך הזה, אחרי שהם הכירו את עולם ההשכלה, את העולם הכללי, את העולם הגדול, השידוך הזה גרם לכעס, לבריחה המונית מהבית, למרד. בנות בתחילת המאה ה-20 התחילו למרוד. העולם החרדי נראה כהולך לקראת התפוררות. העולם החרדי בפניקה, כי נשים וצעירים יהודים נשאבו להשכלה, נשאבו לרעיונות הקומוניסטיים. אני עוד מדבר איתכם על תקופה שלפני המהפכה הקומוניסטית, שקומוניזם היה משהו טוב, טהור, על פי קרל מרקס, ולא הדבר הנורא שהקומוניסטים ברוסיה, בברית המועצות עשו מזה. הרעיון הזה הצית להם את הדמיון, ויש התפרקות, או חשש להתפרקות אצל החרדים מהעולם החרדי. בתוך זה יושבת שרה שנירר, בחורה צעירה, קריזמטית מאוד, דתייה מאוד, פמיניסטית מאוד, אינטליגנטית מאוד, בעלת ידע מאוד מאוד נרחב, והיא מחפשת פתרון, כי היא רוצה שהבנות מצד אחד יישארו להיות יהודיות, חרדיות, מאמינות, מקפידות, ומהצד השני, שהן
לא יעזבו את הדת, שיהיה להם מקצוע, שילמדו לימודים כלליים. כלומר, לשלב את כל הדברים, אבל בתוך העולם היהודי. מה היא עושה? היא מתחילה ליזום מפגשים, כתבתי 1918, 1917, היא יוזמת מפגשים לבנות צעירות. המפגש הראשון היה בנושא פרקי אבות, הגיעו 40 בנות, הוא התקיים בבית יתומים בקרקוב, תוך חצי שעה כולם ברחו. היא הבהילה אותם, כי היא דיברה בשפה ובמושגים שהם לא הצליחו להתחבר אליהם. ואז היא עשתה על עצמה עבודה, היא הבינה שהיא צריכה להגיע אליהם ממקום, משפה שהם ידברו אליה, ארגנה מפגשים נוספים, מפגש אחד היה בנושא פיוט ושירה, קריאת פרקי תהילים, קריאה מספרי הנביאים, באו הרבה בנות, וזה למעשה הבסיס. היא צריכה, כדי להגשים את החלום שלהם, להקים בית ספר, היא צריכה לשכנע את מנהיגי הציבור היהודי חרדי, שחייבים לתת לבנות האלה, בנוסף לחינוך היהודי המסורתי, גם חינוך כללי, גם ידע, לא לזלזל בהם, לא להגיד, אוקיי, למדתם קצת, עכשיו תחזרו ללמוד תפירה, כמו שאומרים, בת מלך פנימה, לפעמים אומרים את זה. רוב הממסד היהודי מתנגד, כלומר, היא צריכה למצוא רבנים שילכו איתה ויעזרו לה, ויתנו לה את הגושפנקה להקים בית ספר כזה. היא פונה לאדמו"ר מבעלז, רבי יששכר בר, אחד מגדולי המנהיגי העדה החרדית, מתנגד חריף מאוד לציונות ולתנועת מזרחי, כן, הדתיים המתונים יותר, עליהם הוא אמר, הם אנשי המזרחי בשם התורה פועלים נגד התורה, לכן יש להיזהר מפניהם ביותר. אם אני מחלק בצורה מאוד סכמטית את העולם היהודי לעולם החרדי מצד אחד, והעולם החרדי זה פספס עצוב, חסידים ומתנגדים והמון המון זרמים, אבל באופן סכמטי את החרדים, את תנועת המזרחי, או פועל המזרחי, שהם, איך היינו קוראים להם היום, כיפות סרוגות, מה שהיה אחר כך המפד"ל, הציונות הדתית, וגוף שלישי זה הרפורמים, וגוף רביעי, נגיד, נקרא להם החילוניים, החרדים ממש בפאניקה. ומתוך התנגדותו לאחרים, הוא תומך בה. התמיכה שלו נותנת לה משב רוח עצום בגב, והיא למעשה הופכת את החדר שלה עם תעודת ההכשר של הרב ושל כמה רבנים אחרים שהצטרפו, והפכה את חדר העבודה שלה לבית ספר, הגיעו 7 בנות. כך התחילו. זה עבר מפה לפה, באמת הייתה לה קריזמה, הייתה לה חוכמה, ואחרי חודשיים היו כבר 25 בנות בבית ספר שלה, שהוא רק בית ספר לבנות. מה היא עושה? קודם כל היא תופרת, זה מקצועה, תלבושת אחידה. לכל הבנות הצמידה צווארונים לבנים, והצווארון הלבן הייתה התלבושת האחידה הראשונה של בית יעקב. מי מכם שאתם בטח, רובכם יודעים בטח שבית יעקב היום זה רשת חובקת עולם, מי מכם שילך בבני ברק, במאה שערים, בבית שמש, במקומות רבים אחרים, יכול לראות שעד היום יש את הצווארון הלבן בתלבושות שלהם, לא של כולן, אבל עד היום הן שומרות על הצווארון הלבן. כלומר, היא נתנה להם שיק, היא נתנה להם השתייכות, הנה יש לנו תלבושת אחידה. אנחנו תלמידות, חרדיות, לומדים מקצוע, אבל גם לומדים הלכה, ואפילו טיפה מעט מאוד ידע כללי. הבנות היו אוכלות בחדר הלימוד, ובלילה היו ישנות באותו חדר על הרצפה. בסוף השנה הבנות האלה קיבלו תעודות שנכתבו בכתב ידה של שרה שנירר, היום זה מצרך נדיר ומאוד מאוד חיובי. היא משווקת, היא נעזרת בחברות מורות ממשפחות של רבנים שתומכים בה. היא מייצרת דור חדש של מורות, היא הולכת לחברות שלה, היא כאילו מקימה בית ספר למורות,
ויוצרת מאגר, המילה מאגר לא כל כך טובה, קבוצה גדולה של מורות ממשפחות של רבנים שתומכים בה, וזה נותן לה שוב רוח גבית, ממש גושפנקה. היא כותבת כך, בנות, דנה שאתן יוצאות אל העולם העוין, הם יבקשו ויתאמצו לשנות אתכן, היינה חזקות, הדופנה את הלחצים, השארנה מה שאתן, בנות ישראל, גאות, אשר תפארת אדוני והדרו, שוכנים בתוככן פנימה. לעולם אל תשכחנה זאת. הזכרנה לעצמכן שוב ושוב, כי אינכן נמנות עם פשוטי העם. כל אחת מכן היא ביתו האהובה של מלך מלכי המלכים. עליכם להנחות בדרך האמת, ואם תתמדנה בכך, תצעדנה אחרות בעקבותיכן. בית יעקב, לכו ונלכה באור אדוני. בת ישראל חייבת שיהיו לה שני כיסים. בכיס אחד עליה לשאת את הסיסמה, כל כבודה של בת מלך פנימה. דהיינו, עליה להישאר באוהלה, בצניעות ובשקט, בלא למשוך תשומת לב אל עצמה. אולם בכיס השני חייבת היא לשאת את העיקרון, עת לעשות לשם. ישנה עת בה היא נדרשת לצאת ולהפיץ את דבר האלוהים, את דבר אדוני בעולם. אומנם פנימה, בתוכה פנימה, קיים תמיד רגש הכבוד על היותה בת מלך. אך עליה גם לזכור שכבת מלך היא מובילה ולא מובלת. היא זאת שקובעת את הסגנון והמתווה והדרך. האחרות תלכנה כבר בעקבותיה. יוצרת פה בסיס אדיר לבית ספר. והיא כתבה, יסדתי את בית יעקב ב-1917 כדי להציל את המשפחה היהודייה, שבה בנים קיבלו חינוך תורני ובנות חינוך חילוני. הפער היה בלתי ניתן לגישור בין הערכים של שניהם, והקשה על הנישואים. בנוסף, החינוך שקיבלו בבתי ספר ציבוריים, בהם למדו ספרות כללית ורומנטית ושלטה אווירה קתולית, תרמה לתופעה של בנות שזנחו את שמירת המצוות, ולפעמים אף המירו את דתן. בתחילת המאה ה-20 ברחו בנות ממאות משפחות חסידיות למנזרים, כתוצאה מניקור שנבע מבורותן בתורה. כלומר, אנחנו חייבים ללמד אותן תורה. מה מקור השם בית יעקב? אז מקור השם, שמות, פרק י"ט, מתן תורה, ומשה עלה אל אלוהים, ויקרא אליו אדוני מן ההר לאמור, כה תאמר לבית יעקב, ותגד לבני ישראל. והמדרש במחילתא דרבי ישמעאל, כה תאמר לבית יעקב, אלה אנשים. תאמר לבני ישראל, אלה האנשים, הגברים. הרעיון, לימוד תורה ומסירת הידע, דווקא לנשים. יש אומרים שמקור השם הוא מהפסוק בישעיהו, בית יעקב לכו ונלכה באור אדוני. יש ויכוח בעולם החרדי. היה ויכוח, ועד היום יש ויכוח. האם בית יעקב הוא גוף פמיניסטי? האם יש מקום לגישה כזאת? אם זו תנועה פמיניסטית שבאופן בלתי נמנע ניהלה מאבק משותף עם ארגוני נשים בכל מקום, בכל העולם, נגד סחר בנשים, או זו תנועה חינוכית חרדית. כי תראו, אם היא תנועה פמיניסטית, יש בעיה. אם היא תנועה חינוכית חרדית, אז יש לה מקום, ויש ויכוח על זה, ויכוח כבד. הרב לאו דויטשלנדר הכיר את שרה שנירר ב-1924 בכינוס של אגודת ישראל בקרקוב, והוא היה איש חינוך, והוא עסק בניהול חינוכי, והוא בנה סילבוס. עד אז היא עבדה לפי האינטואיציות שלה. ולאט לאט היא הבינה שזה לא מספיק. הוא בנה סילבוס, הוא בנה קורס למורות, הוא הפך את בית יעקב לתיכון רשמי בפולין, ולסמינר מוכר למורות במשרד החינוך הפולני. הוא אסף תרומות. הכניסה שלו לתוך התהליך הזה היא מהפכנית, היא חיונית, היא הפכה את הבית ספר הזה למשהו ענק, שאפילו שרה שנירר לא יכלה לעשות את זה בלעדיו. ובנאום בכנס בלונדון של הארגון היהודי להגנה על נשים ובנות, על בנות ונשים, הוא עשה גיוס כספים, והוא אמר, בית יעקב היא תנועה חינוכית המגינה על בנות, נערות ונשים יהודיות, שבעקבות העוני שלהם הפכו לטרף קל לתנועת העבדות הלבנה.
תראו, העבדות הלבנה זה שם מכובס לזנות. הוא כמובן אמר, או אחרים שפרשו את דבריו אמרו, הוא אמר את הדברים כדי לגייס כספים, אבל הוא דאג לא רק על הדת היהודית, אלא גם על הבנות היהודיות, מה יהיה איתם. אז בשיח כלפי חוץ, בית יעקב הוא ארגון חינוכי, לפי נייר המכתבים של התנועה, בהתכתבות פנימיות בפולין. בשיח הפנימי של בית יעקב, הבנות מרגישות חלוצות, לוחמות, גם אם ברור שבעתיד הלא רחוק ינסו, יהיו אימהות ויכנסו לרוטינה של אישה חרדית, יהודייה נשואה, היא שמרה מאוד, הקפידה מאוד, ובית הספר עד היום עושה את זה. היא שמרה על קשר עם התלמידות והבוגרות שלה כל חייהן, ועכשיו הבית ספר עושה את זה, ממשיך עד היום, הרשת. הוקמה תנועת הנוער בתיה של אגודת ישראל לצעירות, בנות אגודת ישראל למתבגרות, ונשי אגודת ישראל הנשים הנשואות. כלומר, ההסתכלות הזאת היא הסתכלות הוליסטית, כוללת מגיל 14-15, או אפילו לפני כן, מגיל הלימודים, עד לתמיד. יש ליווי של הרעיון שאותו עשתה שרה שנירר. מה אין בהתכתבות הפנימית וכלפי חוץ? מרכיב ההגנה על הבנות והאישה היהודית כאישיות דתית ונשית ברשות עצמה. על זה מדברים בבית ספר. מחוץ לבית ספר לא מדברים על זה. כלומר, זה מין סוד שבשתיקה. כולם יודעים על זה, אבל הרבנים החרדים לא יכולים להכיל את זה, והבנות לא מדברות על זה. יש חוקרים שטוענים שבית יעקב הייתה תנועה פמיניסטית יותר מרוב ארגוני הנשים הליברליות הנוצריות, הלא יהודיות. יש פה את הספר שכתבה רחל מנקין, מרד הבנות, בדיוק על זה, מאוד מאוד מעניין לקרוא את זה. יהודית גרינפלד, אחת מהתלמידות, ואחר כך הפכה להיות אחת המורות, כותבת, הרכבות עוברות אל השטייטלך הקטנות, שבהם מתגוררים האדמו"רים, עמוסות, אלפי חסידים בדרך אליהם לבלות את הימים הנוראים עם הרבים, כן? לקראת ראש השנה, כולם הולכים לרבנים, להתכנסויות, לקיבוצים חסידיים, ללמידה משותפת, לחגיגות משותפות, לתפילות משותפות. בכל יום רואים המונים חדשים של זקנים וצעירים בלבוש חסידי, להוטים להבטיח לעצמו מקום ברכבת, להוטים לבלות את הימים הקדושים ביותר בשנה, באווירה של הרבי שלהם, כדי לחלץ ממנו קדושה רבה ככל האפשר. ואנחנו, הנשים, נשארות בבית, הנשים והבנות עם הקטנטנים, לנו יש חג ריק. תראו איזה עוצמה להגיד דבר כזה. שרה שנירר בלחץ ההורים התחתנה בסוף שנות ה-20, בעלה לא תמך בה, הוא לא יכל להכיל אותה, היא הייתה בחורה אסרטיבית, אני מעריך לא כל כך פשוטה, הם התגרשו, רוב הפעילות שלה נעשתה בשנים שבהם הייתה לבד, אישה גרושה בלי ילדים. המורות והתלמידות של בית יעקב ראו בדמות אם והיו לילדות שלה. מזכיר לי את קורצ'ק, גם קורצ'ק לא התחתן. הם פנו אחת לשנייה כשווסטר, אחותי, כמו שאומרים. המסר, המוסד דואג לבוגרותיו, למסגרות חברתיות מתאימות להתפתחותן הרוחנית בחברה של הפרדה מגדרית, בדאגה גם להשכלה תורנית. אפשר לראות בזה ביטוי לשאיפות שבחברה שומרת מצוות היו נחלתם של גברים בלבד עד אז. הנושא מסיר את ההנהגה החרדית עד היום. ב-2014 הייתה הוראה של מועצת חכמי התורה בקשר למעמדה של רשת החינוך בית יעקב. הם תמיד היו מודאגים, הם עדיין מודאגים, הם הוציאו מין שר כזה, החלטה, בה הם כותבים, בתי החינוך בית יעקב הוקמו כמוסדות חינוך כדי לחנך את בנות ישראל לתורה ויראת שמיים בדרך הסלולה לנו מדור לדור, ולהרחיק את הבנות מהווי הרחוב ופיתוייו. בתי החינוך בית יעקב לא הוקמו כדי ללמד את בנות ישראל מקצוע לפרנסתם, ולא כדי לדאוג לפרנסתם עבור בתי ישראל. לאור האמור, אין לשנות את המסגרות
בית יעקב מכפי שהוקמו. מנהלי הסמינרים והמורות ידאגו להרבות ולהגביר את לימודי הקודש והחינוך, להחדיר לבנות ישראל את נועם המצווה היהודית, שזו סגולה היחידה נגד פגעי הזמן, מבחינת טעמו וראו כי טוב אדוני. יש על זה ביקורת, יש ויכוח בתוך העדה החרדית, ויש על כך אומרים, כותב ישראל גרינהויז, נתעלם לרגע מחבורת מדושני עונג, שבלי בושה מצהירים שלא אכפת להם שהקהל שלהם ירעב ללחם. מצורף איזה ציטוט של כתבי שרה שנירר, אחד המקומות בהם היא מדברת על לימודי מקצוע בבית יעקב, ומתפארת בכך שהלימוד ברמה גבוהה כל כך, שיכולה להיות דוגמה למוסדות שאינם דתיים. כן, ללימודי המקצוע. לידיעת הקוראים הנכבדים, חברי מועצת גדולי התורה, זאת תגובה של מישהו אחר, זה הוא כותב במנשר, תגובה למה שהם כתבו. אז המתח הזה קיים עד היום. מטרת בית יעקב הייתה לגרום למהפכה בשם המסורת, כלשון כותרת המשנה של ספרה שלה. כלומר, להעצים נשים יהודיות, להתפתח רוחנית ושכלית גם למען עצמן. אך גם למען תרומתן לכלל ישראל, בעידן של חילוניות סוחפת. יש להסתכל על בית יעקב בדור הראשון והשני כתנועה של חזרה בתשובה, כאשר הפנייה הייתה לכל המשפחות בציבור היהודי, גם אלה שכבר סרו מדרך של שמירת מצוות. גם בנות ששמרו מצוות היו עלולות לחדול מכך שהגיעו לאוניברסיטה, ובית יעקב נועדה לחזק אותן. ככה לקראת סיום, קצת סטטיסטיקה, ב-1935, כלומר 18 שנה אחרי שהוקם בית הספר, וזה גם שנת מותה של שרה שנירר, בפולין היו 225 בתי ספר עם כמעט 30,000 תלמידות. בצ'כיה היו 18 בתי ספר, ברומניה 18, בליטא, סך הכל ברחבי העולם היו 288 בתי ספר ו31,000 תלמידות. זה הישג חסר תקדים. לבד, ב10 אצבעות, תוך גיוס אנשים טובים, היא הקימה רשת אדירה, ענקית. בסטטיסטיקה שלקחתי רק ממדינת ישראל, ב-2020, לומדים 49, כמעט 50,000 ילדים. יש בבתי הספר, ברשת בתי הספר שלה, בית יעקב, 10,000 אנשי צוות, 354 גני ילדים, 764 צהרונים, 109 מעונות יום, 272 משפחתונים. זה אימפריה, זה רק מדינת ישראל, זו אימפריה. זה הספרים שהיא כתבה. איפה היא קבורה? היא נפטרה ב-1935, היא נקברה בבית הקברות בשכונת פלשוב בקרקוב. מי שמכיר את המקום יודע שבתקופת השואה בית הקברות הזה הפך להיות מחנה פלשוב הנודע לשמצה, והיום מחנה פלשוב, אתם יכולים לראות לנגד עיניכם, מבקרים בו מסעות לפולין. המקום ברובו נראה פארק יפה ורחב ידיים. בשנתיים האחרונות הופכים את המקום הזה למקום שיהיה בו גם למידה על מחנה הריכוז היום והנורא שהיה בפלשוב. מי שמכיר את הסרט רשימת שינדלר, מכיר מה היה במחנה פלשוב. מה שנשאר היום, אתם יכולים לראות מצד ימין את המצבה ששוחזרה, ומצד שמאל את שרידי הקברים במקום שהיה בית הקברות עד המלחמה, עד השואה, והמקום בו הוקם מחנה הריכוז, העבודה הנורא, פלשוב. אני מסיים בצוואה שלה. אני רוצה להתייחס לשתי סכנות רציניות האורבות לכן בנותיי. שמור לעצמכן מרגש הגאווה והשחצנות שמסית את האדם לדרוש את הכבוד הראוי. מאידך גיסא, הישמר לה מהצד הקיצוני ההפוך, הרגשת הנחיתות הלוחשת לאדם, אינך כלום, אתה חסר ערך לחלוטין.
הרגשה מוגזמת זו גורמת לעצבות לליבו של האדם ומעוררת בו ספקות, פן לא תזכה עבודתו להצלחה. הרי זה מה שאנחנו צריכים, לשמור על עצמנו מהגאווה, מהאגו, ומצד שני מרגשות הנחיתות. זה האיזון שכל אחד, בכל מקום בעולם, כל בן אדם צריך לשמור עליו, וכך הוא ישמור על עצמו בשפיות. אז זה ממש בקצרה מה שרציתי לספר לכם על שרה שנירר. יש לכל מי שרוצה את היכולת לבטל את השתקה, אם רוצה לשאול או להעיר, להביע דעה, אז אתם בהחלט... כן. רון, המון תודה, מעניין מאוד. ובעצם מדובר על ההתנגשות שני כיוונים, נכון? לפני, בחלק הראשון מההיסטוריים, משכילים ומתנגדים וכלה וכלה, בוויכוח איזה דרך ניקח גם עכשיו, דבר כל כך אקטואלי, מה שאני חושב על זה. נכון, המחלוקת לא מסתיימת אף פעם, אבל זאת הייתה נקודת שבר, שמי שמילא מקום מאוד משמעותי, זאת שרה שנירר, ובאמת אישה מיוחדת. תודה רבה, גרגורי. בכל מקרה. רוצה להגיד רק שיש לי פה שכנים חרדים בשכונה וכזה, בית יעקב לא נחשב בדתי, הם מחזיקים מהם חילוניים. יש כאן מאבק ברמות של אפילו גיוס של משטרת הצניעות, לעקוב אחרי הבתים, כדי לראות מי יותר חרדית ממי, ואם הם מגלים שהבית פחות חרדי, או שמישהי מהבנות של אותה משפחה למדה בבית יעקב, הם לא נותנים לשאר הבנות להיכנס לרשתות האחרות. רק אגיד מילה לשרית, אנחנו אומרים חרדים, וזה מגוון עצום. מדברת על בעל... אני למדתי בבית יעקב, ויש לי בנים חרדים שנשותיהם למדו בבית יעקב, וגם חלק מנכדיי למדו שם. אז קודם כל הפיתוח העכשווי היום שנותנים להם באמת, ויחד עם האקדמיה, הם יכולים להיות רואי חשבון ועורכי דין, הולכים לקראתם בכל המובנים בתוך הסמינרים. הכלה שלי היא רואת חשבון בחברה מאוד מאוד גדולה, והיא למדה במסגרת בית יעקב ולא במסגרת האוניברסיטה. אבל לגבי שרה שנירר, שרה שנירר, לפני שהיא עשתה את המהלך הגדול להכניס את לימודי החול לתוך הכיתות לימוד שלה, אז היא ראשית הכניסה שירה וריקוד, שזה דבר שמאוד מאוד מקרב בין שירה מקרבת, דיבור מקרב, חבר מקרב, ואחר כך היא חיטטה את רגליה והיא נפגשה עם רב שמשון רפאל הירש, שהוא היה אורתודוקס בפרנקפורט, והיא ביקשה ממנו את ברכת הדרך לעשות את המהלך ולפתוח בתי ספר עם הוראת מתמטיקה ומקצועות חול. ואחרי זה היא פנתה ליושב ראש מועצת גדולי התורה רב חיים אויזר בפולין, והיא ביקשה ממנו את ברכת הדרך, והם נתנו לה שניהם, הרב שמשון רפאל הירש ורב חיים אויזר, נתנו לה את ברכת הדרך לתפנית הגדולה הזאת שהיא עשתה. זה היה מהלך פמיניסטי בדרגה מאוד מאוד גבוהה. זה אחד. דבר שני, היא לא רצתה בהתחלה להתחתן, וההורים שלה בגיל 30 מאוד מאוד לחצו עליה, וידעו שהיא מאוד מאוד חכמה, אז שיתחו לה איזשהו אברך בשם לנדאו, וזה גם מהלך שהיום עושים אותו, אבל אז הוא היה לא רק אצל החרדים, פחות מצוי, פחות רצוי, והיו חיים הלאה את החיים, אבל היא כשהחליטה שזה לא מתאים לה, היא קמה ופרקה את הבית. אני חושבת שזה גם דבר שהוא דורש איזשהו תשומת לב ואומץ בתקופה הזו, לקום ולפרק, עוד לא הייתה לה משפחה, לקום ולפרק את הבית. אז באמת, זה הדברים הקטנים שאמרתי שאני אוסיף. ודבר שני, תודה רבה לך רון, הרצאה מרתקת,
ונהניתי מכל מילה ומילה, ותמשיך ללמד אותנו דברים בעלי ערך וחשיבות. תודה רבה. תודה רבה, בתיה. כן, תודה עוד רבה מישהו. רון, תודה רבה על ההרצאה המעניינת ומרתקת. אני לא שייך לעולם הדתי בכלל, אבל זה היה באמת מאוד מאוד מרתק. זה הרבה דברים שלא ידעתי. הנה, יש דברים חדשים שומעים גם בגיל הזה. תודה רבה וערב טוב. תודה רבה לך. תודה. אני גם לא שייך לזרם הדתי, אבל זה חלק מההיסטוריה שלנו. ומההווה ועל כך שלנו. נאמר, מכל מלמדיי השכלתי. תודה רבה. עוד רק הערות? עוד הערה קטנה, אם אני לא טועה, אני לא חושבת שהיא קיבלה הסכמה מרפאל הירש, רש"ר הירש, כי אני חושבת שהוא כבר לא היה חי אז, אבל אני חושבת שכן מהרבי מגור, וזה היה מאוד מאוד חשוב, מאוד מאוד חשוב, במיוחד ליד פולין. שוב תודה על ההרצאה המרתקת. תודה רבה. עוד הערות, שאלות, כעסים? אוקיי, אז אני מודה לכם על ההשתתפות, ושיהיו לנו ימים שקטים וטובים.